מסוכן, אישה אין לה רגל עם הסטופס קדימה. ואף יצא לזור להחזיר לו. גוזלן. פרישקי. תנצח כאן הערב, היא עולה למקום השמיני בטבלה. עכשיו לקיינה. מנסה להכניס את הכדור הזה לתוך הרחבה. אופיאן סוגר את טור. אגף השמאלי. חן עזרא משחק באמצע בעצם כקשר קדמי, כשפילבסקי מאחוריו, קטן וריוס לצידו. ובישול במחצית, בניצחון 5-1, נכנס ב-1-1 שבא מחצית. לא, אז בתור מצוינת. בתור יש מכבי תל אביב, תסביר לי איך ויתרתם עליו. כדור עכשיו אצל בופיאן, עוד הקפאה אחת. יש לנו עוד. מועדך עם הכדור הזה לעבר פרישקי. עבירה של קפילוטו. לא רוצה בווילה. היציאה קדימה איטית מאוד אצל שחקני ביתר. אין מספיק הצטרפות לג'ונס בחוד ההתקפה, לכן רוני לוי רוצה לראות את הקבוצה שלו יותר התקפית. רוני לוי רוצה לראות את הקבוצה שלו יותר התקפית, יותר יוזמת. קפילוטו עם הכדור הארוך הזה, טוואטחה ראשון אליו. וילה. כישרון, הגיע הזמן שהוא יביא את הכישרון שלו למגרש, ביתר מחכה לזה. מסכים איתך לגמרי. אצל חדד כדור אצל חדד יותר מדי ל-16 דקות 10 שי חדד חדד למסקי זו העבירה ה-14 כבר במשחק ואנחנו רק בדקה ה-10 אגף הימני כדור לא מגיע אלא בטוניס טעות של קפילוטו וייסמן שמה רבע שעה לפני שטורג'מן עושה את הגליץ' השני של המחצית סיימה שנה לא רוצה לקפיל אותו חדד וייסמן Thank you.
אוסמן בימין, רביעה קדמית מאוד מסוכנת. כדור ארוך של טוואטחה קפילוטו לפני פרישקין. הרוש שולח את הכדור הזה עד קטן, ועכשיו זהו וייסמן. איוס לקטן. עזרה מקבל את זה, תורג'מן. תורג'מן לא תעוצר אותו, מילבסקי מעל ג'ונס. תורג'מן עם קפילוטו, עד עכשיו עבודה טובה של קפילוטו. איך הכדור קופץ על הדשא, זה פשוט נורא, זה משטח כאן. עזרה, עכשיו הכדור אצל פלאח. חמישה ירוקים ברחבה, הנה ההזדמנות, והנה השוויון! הכדור שלו לא מדויק, קפילוטו שולח את זה קדימה. עכשיו ברנדה, רדה, הוא אצל טוואטחה, גוזלן ברחבה, פרישקין ברחבה, תורג'מן ברחבה, גם קפילוטו. מה שקורה עכשיו שקאטה, עוד ניסיון אחד של משומר, הוא יש שם ביתה ירושלים.